להרגיש בטוחה בעולם זאת זכותי מלידה. להרגיש עטופה, מוגנת ושלמה, מאפשר לי להרגיש בשליטה. אבל מה עושים כשיש תחושה שהכל סביבי מתפרק? כל תחושה שאת מרגישה עכשיו התחילה ממחשבה. במחשבה אפשר לשנות. תמצאי לך מקום שקט, שיהיה לך בו נוח. מקום שלא יפריע לך בדקות הקרובות. את יכולה לשבת או לשכב, לעצום עיניים או להשאיר אותן פתוחות. מה שנעים לך עכשיו. אם החלטת להשאיר עיניים פתוחות, תתרכזי בנקודה אחת. תתחילי לנשום בטבעיות. תרגישי את הנשימות שלך. את יכולה להזיז בעדינות את הראש מצד לצד, בתנועות מעגליות. לשחרר את הכתפיים. אם יש קוקו חזק ומתוח, זה הזמן לשחרר גם אותו. תעשי רק מה שנעים לך עכשיו. תתרכזי בנשימה. תכניסי אוויר מהאף, ולאט לאט תוציאי מהפה. ושוב, להכניס אוויר מהאף, ולאט לאט להוציא מהפה. אם המחשבות שלך נודדות, זה בסדר, תאפשרי להן. תאפשרי להן ותחזרי להתרכז בנשימה. תדמייני את האוויר נכנס מהאף, וממלא אותך באור. ועכשיו, איך הבטן מתרוקנת כשאת משחררת את כל המתחים מהפה. תאפשרי להכל לצאת ממך. בואי נעריך את הנשימה. תכניסי אוויר מהאף. תחזיקי בפנים. ולאט לאט תשחררי מהפה ארוך. להכניס אוויר מהאף. להחזיק את האוויר בפנים. ולשחרר מהפה. ושוב. להכניס מהאף. להחזיק בפנים. ולשחרר מהפה. ועוד אחד. להכניס מהאף. להחזיק. וארוך לשחרר מהפה. בואי נבדוק איך הגוף שלך מרגיש. את ממשיכה לנשום טבעי. מכניסה מהאף, מחזיקה ומוציאה מהפה. בקצב שלך, איך שנעים לך. בואי נתרכז בראש. תמשיכי לנשום לקרקפת. אולי תרגישי נימולים קלים. תמשיכי לנשום לצוואר. תשחררי את הכתפיים. את הגרון. את בית הבליעה. אם משהו תפוס, כואב או לא מרגיש נעים, תנשמי לתוכו. תתרכזי במקום ותנשמי אליו. תשחררי את כל מה שלא שייך. ממשיכים לפנים. תשחררי את העיניים, את הגבות, את האף, את הפה, את הלשון, את השיניים, הלחיים. הכל משתחרר. תנשמי ותרפי. עכשיו הכל בסדר. את מוגנת, את שלמה, את עטופה, את אהובה. תפתחי את הלב. תשחררי את השרעפת, את בית החזה. תתני לאוויר נקי להיכנס פנימה ולנקות אותך מבפנים החוצה. תנשמי ותשחררי. תנשמי ותשחררי. אם המחשבות שלך נודדות, זה בסדר. תאפשרי להן. תאפשרי להן ותחזרי לנשום. תשחררי את הידיים, את האצבעות, את הבטן. כל האיברים מבפנים נרגעים. הכל משתחרר. לאט לאט. להמשיך לנשום טבעי. לרדת לשוקיים, לרגליים, לכפות הרגליים, לאצבעות. את נושמת ומשחררת ממך את כל מה שלא שייך לך. כל הגוף שלך נרגע. את אהובה, עטופה ומוגנת. את שלמה. תגידי לעצמך, אני עטופה, אהובה ומוגנת. אני שלמה. אני עטופה, אהובה ומוגנת. אני שלמה. מה שלומי עכשיו? תשאלי את עצמך רגע. תאפשרי לכל תשובה לעלות. תחבקי אותה.
תהיי בה, תרגישי אותה, תתייחדי איתה. עולה בך עצב, כעס, זעם, תסכול, אכזבה, או שאולי תקווה, שמחה קטנה, נחמה, אהבה, אולי בכלל לא עלה בך כלום. תאפשרי לזה. אל תכעסי על עצמך, מותר לך להרגיש הכל. יש משהו שאת צריכה עכשיו? תשאלי את עצמך, תבדקי רגע. יש משהו שיגרום לי להרגיש קצת יותר טוב? אולי לחבק את עצמי לרגע. קיבלת תשובה ברורה, אולי בכלל לא עלה לך כלום. זה בסדר, את בסדר. מותר לך להרגיש הכל. לאט לאט תחזירי את תשומת הלב לחדר, לרעשים סביבך. אם את צריכה עוד רגע, אל תמהרי, זה הזמן שלך. ובזמנך את יכולה לפקוח עיניים. להרגיש בטוחה בעולם מתחיל במחשבה שעוברת לי בראש. אני אהובה, עטופה ומוגנת. אני שלמה. יכולה להיות מחשבה שתיתן לך עוגן כהתחלה. תודה שתרגלת איתי. ניפגש בפעם הבאה.